מה המצב חבר'ה? ברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ שלנו, Collector's Cave Israel. והפעם אנחנו מסכמים את אירוע סיידשואו ניו יורק קון, האירוע של חברת סיידשואו, שבו היו הכרזות מעניינות אך לא מפתיעות במיוחד. אז אמנם, האירוע לא התקיים במתכונתו הרגילה, אבל חברת מוצרי האספנות סיידשואו לא ויתרה וערכה את הכנס בצורה וירטואלית. הכנס שודר בלייב בפייסבוק, ובמהלך הכנס אף חולקו ריוורדס קודס ומגוון הנחות ומבצעים על מוצרי אספנות באתר סיידשואו. ככה שאם לא עקבתם, אפשר להגיד שקצת פספסתם. לפני שאנחנו מתחילים את הסיכום, אל תשכחו לעשות לנו לייק אם אהבתם. אם אתם חדשים בערוץ וצופים בנו בפעם הראשונה, אז כמובן ירשמו לערוץ ואפילו את ההתראות כדי שנוכל להביא לכם עוד תוכן מגניב כזה. בנוסף, אנחנו מזמינים אתכם להצטרף לקהילת האספנים בפייסבוק, חפשו את הקבוצה אספני פסלים בישראל והצטרפו. אז קדימה, בואו נראה מה הוכרז ומה התחדש בסטודיוס השונים. סיידשואו הציגו כמה פסלים חדשים בגזרת ה-1 חלקי 4 וגם צביעות מחדש לפסלים ישנים יותר. פסל פרימיום פורמט של מולברין עם החליפה החומה, שהוא למעשה פסל משלים לסייברטוס עם תנוחה סופר דינמית ושנויה במחלוקת בקרב קהילת האספנים, או שאוהבים אותו או ששונאים. פסל של איירון מן מרק 43, צביעה מחדש לאיירון מן מרק 42 שהפכה אותו למרק 43. מתחכמים שם בסיידשואו, אה? סיידשואו מצידם הלכו חזק על פסלים של DC השנה. למשל, לייף סייז בסט מרשים של הרלי קווין עם המסכה, ועוד מגוון פסלי 1 חלקי 4. פרימיום פורמט בלק קאנרי, פסל חדש שמצטרף לניין של DC. אישית מאוד אהבתי את הטקסטורות המדוקדקות בגרביונים ואת הצביעה המבריקה בבגד הגוף. פרימיום פורמט בטמן בחליפה כחולה, שהוא למעשה צביעה מחדש של אותו הפסל בחליפה שחורה. הבטמן שצוחק, שלדעתי האישית נותן פייט לא רע בכלל לגרסת הבטמן הספציפית הזאת של אקסם, שבו הבסיס מעט עמוס. דארק סייד, פסל מסיבי ומאיים שנראה עומד על בסיס מושקע של הריסות היכל הצדק. פסל של קארה דיון שמצטרף לפסל של המנדלוריאן והילד שעלה להזמנה לפני מספר שבועות. הפסל של קארה דיון כרגע לא זמין אפילו בפרי אורדר. טוויטר הד השיקו פסל יפהפה של פויזן אייבי בגודל 1 חלקי 6 שיעלה כ-$340 דולר לפני מחיר משלוח שעדיין לא ידוע. איירון סטודיוס עם ליין של פסלי 1 חלקי 10, שר הטבעות, טרול מערות, הארי פוטר, הגריד, מורטל קומבט, שאו קאן וסילבר סמוראי של מארוול. ועוד מאיירון סטודיוס, פסל ג'וקר ענקי בגודל 1 חלקי 3 בגרסה של קואקין פיניקס, ממוקם בסצנה כל כך מדוברת על המדרגות. הסטודיו PCS שנרכש לאחרונה על ידי סיידשואו הכריזו על כמה פסלים גדולים ומרשימים למדי. בגזרת ה-1 חלקי 3, פסל של רוקי שלטעמי פיסול הפנים שלו מעט מפספס את המקור, פסל מרשים של ונום מהמשחק סטרייק פורס. שימו לב, ונום ב-1 חלקי 3 זה חתיכת מפלצת, הזהירות מראש. פסל של אם בייזון, הבוס הידוע לשמצה מהמשחק סטריט פייטר, שאגב רובו מכוסה בבד החליפה התפורה למידותיו. ועוד מסטריט פייטר, שזה בעיקר מה שהסטודיו הזה עושה, פסל 1 חלקי 4 של מיקה בגרסת בגד הים. הוט טויז, דאט' וואץ' מנדלוריאן, זמין כפרי אורדר במחיר של $235 דולר באתר, ועוד בגזרת הפיגרים, גמביט של סיידשואו בגודל 1 חלקי 6 בהשראת הקומיקס שמצטרף לניין של אקסמן, שבו כבר זמינים הדמויות של וולברין, מגניטו וסייקלופס. ארטיסט ליינס, דביל גרל של שיין גליינס, איילנד גרל של קריס סנדרס שמצטרפת לפסלון חמוד של המכשפה והדלעת מאותו הליין. הסטודיו Unruly Industries עם פסלוני ויניל של אס וג'ירפה על ידי האמן Freehand Profit ודרגון ראמן על ידי ליבי פרוויט. אטומיק מיספיץ, פסל של לולו על ידי טינה יו. בפורמט קצת חדש, הוא לא בדיוק פסל ולא בדיוק תמונה, אלא סוג של הייבריד ביניהם שנקרא באתר של סיידשואו וול הנגינג של הדמויות פויזן אייבי, קט וומן והרלי קווין. אוקיי חברים, אז זה היה הסיכום שלנו לאירוע ניו יורק של סיידשואו, שהיה בסך הכל אירוע טוב. איכות הפסלים שיוצאים עולה בהתמדה ורואים מגמה של יותר פסלי 1 חלקי 3, כאילו שלנו האספנים נשאר עוד מקום על המדפים. ועוד מילה קטנה לסיום, אם פספסתם את האירוע הזה, לא נורא, כי האירוע הבא של סיידשואו ממש מעבר לפינה ויתחיל ב-22 וימשך עד סוף החודש, שווה מאוד לעקוב. אוקיי, זה היה הכל, מקווים שנהנתם ויאללה ביי.